הטובים הם הלוחמים, שישי לנפש, שבוע 257. משפחה שלי הדבר הכי חשוב, הבריאות שלי חשובה לי מאוד, אני רוצה מאוד להצליח. מכירים את המשפטים האלה? אני שומע אותם מדי יום, גם אתם כנראה. אבל אז אני בודק אם מי שאומר אותם גם באמת פועל לאורם. אתם יודעים את התשובה. אז הפעם שני סיפורים, קריאה מענה. סיפור ראשון, הטובים הם הלוחמים. כבוד הרמטכ"ל, לפני כשבוע נאמת בסיום קורס טיס. בדבריך התייחסת לשלט שראית בהרצליה, הטובים לסייבר, וניכר בנאומך שהוא הכיס אותך. בנאומך הדגשת והעלית על נס את כבודם של הלוחמים. הקשבתי רוב, רוב קשב לדבריך, דיברת יפה והדגשת שהטובים הם הלוחמים. ובכן, קודם כל אני מניח שהתכוונת גם ללוחמות, שעושות עבודת קודש. ארבע מהן, שסיימו את הקורס, ניצבו לפניך. אני בטוח שלא התכוונת לפגוע במי שאינו קרבי, כי הרי שנינו יודעים שחשוב שיהיו, ויש, טובים בכל המקצועות הצבאיים. בכלל, בשנות ה-60 עזר ויצמן, זיכרונו לברכה, עשה שימוש רב במושג הטובים לטיס. כיום נדמה לי שיותר נכון לומר המתאימים או המתאימות. ישנם טובים מאוד שאינם מתאימים להיות לוחמים, אבל אם כראש הצבא אתה חושב שהלוחמים ראויים ליותר, אז קדימה, תפעל בעניין. שנינו היינו יחד בטיעונות צנחנים בסנור בחורף 1982. ב-1986, אחרי השחרור מ-669 שכלל שירות קבע, עשיתי שני תארים בחינוך גופני ובמינהל חינוך, ומקביל יזמתי והקמתי את המסגרת הראשונה בארץ להכנה לצבא, נפשית וגופנית. מאז עברו תר... דרכי למעלה מעשרת אלפים בני נוער מדהימים, בעלי מוטיבציה, שחלקם משרתים כיום בצה"ל בתפקידים בכירים. אני מלווה את בוגריי גם לאורך שירותם הצבאי, ולכן עוקב אחרי הצבא ומקרוב. העברתי השבוע שאלון בין 54 מלש"בים, ש-97% מהם רוצים להיות קרביים. 76% מהם מסכימים במידה רבה עם קביעתך שהטובים הם הלוחמים. לגבי השאלה האם את או אתה מרגישים שתכל'ס צה"ל והמדינה מתייחסים ללוחמים כאילו הם הטובים ביותר, ענו 26% בלבד במידה רבה, 37% מידה בינונית, ו-37% במידה מעטה. העברתי את השאלון גם בקרב קרביים משוחררים, והממצאים היו הרבה יותר מדאיגים. אז אם הטובים הם הלוחמים והלוחמות, אז צריך לראות את זה במעשים ובשלושה מימדי זמן. לפני הגיוס, למלש"בים ששואפים לקרבי, בשירות עצמו ללוחמים והלוחמות, ולאחר השירות, לתת ללוחמים יחס ותנאים אחרים לגמרי. הם מסכנים את היקר מכל, ולכן עליהם להיות מתוגמלים, ולא מתכוון רק לשכר. מי שעשה שירות קרבי חייב לקבל בונוסים והקלות משמעותיות לכל ימי חייו. הנחות או פטור מארנונה, תואר ראשון חינם במוסד להשכלה גבוהה, יש הרבה שאפשר לעשות. אתה יכול להילחם על זה למען אוהד, סיפור שניים, וחבריו לגיוס הקרבי. ועכשיו לסיפור השני, סיפור השראה. את המכתב הזה שלח לי אוהד, שם בדוי, חניך. אי יובל. רציתי לספר לך את הסיפור שלי מכיוון שאני חושב שהוא יכול להוות השראה לבני גילי. אני בן 19 גר באופקים, נולדתי בארץ למשפחה חרדית. בגיל 10 עברתי לארצות הברית עם משפחתי, עם חלום ילדות להיות טייס בחיל האוויר. כמובן שהייתי רחוק שנות אור מלהגשים את חלומי, גם מכיוון שאני גר בחו"ל, וגם מכיוון שגדלתי במסגרות חרדיות ללא שום השכלה תיכונית. בגיל 14 הבנתי שאם אשאר בחו"ל, אצטרך לגנוז את החלום, והחלטתי לעבור ללמוד בארץ. ההורים תמכו בי אך היו מוכנים לשלוח אותי לישיבה חרדית. לאחר שנתיים קיבלתי זימון לצו ראשון. הלכתי בלבוש חרדי, וכשהגעתי שלחו אותי לעשות דחיית שירות. אז אמרתי להם שאני לא מעוניין לדחות אלא להתגייס. אז הם שלחו אותי לגיוס חרדים. אמרתי להם שאני לא מעוניין ללכת לגיוס חרדים אלא לעשות מסלול כמו כל ילד רגיל. ברעיון האישי סיפרתי מאיפה אני מגיע, את עברי ואת חלומי. המראיינת צה צחקה ואמרה לי, אתה יודע מה דרוש כדי להתקבל לקורס טיס? אמרתי לה שלא. היא הסבירה לי שיש נתונים לצו ראשון וחייב לקבל ציון מסוים כדי לקבל מיונים וכמובן בגרות מלאה. סיימתי את הצו הראשון והבנתי שאני חייב לקבל החלטה או לוותר על החלום ולהמשיך במסלול הרגיל או לעשות שינוי כדי לנסות להגשים את החלום. החלטתי שאני לא מוותר ושבועיים לאחר מכן ההורים שלי עלו לארץ כי הבינו שאני רוצה מסגרת אחרת, תיכון. בכיתה י' נרשמתי למכללה הטכנולוגית של חיל האוויר בתל נוף. היה קשה, הייתי צריך להשלים חומר שבחיים לא למדתי. הרבה לא האמינו שאני אצליח. חלקם אמרו את זה, חלקם חשבו את זה. אבל אני לא ויתרתי, למרות שהייתי צריך לקום בשעה חמש ועשרה בבוקר כדי להספיק את הרכבת של שש, כדי להספיק להסעה באשדוד בשבע ועשרה. השקעתי את כל מה שיכולתי. בתחילת כיתה י"א, שנת הבגרויות, כבר צמצמתי את רוב החוסר שהיה לי ופגשתי אותך. הייתי מגיע לאימונים ישר מבית ספר, וזה היה לא פשוט, מכיוון שהייתי חוזר הביתה בחצות, ולמחרת קם בחמש ועשרה. אבל שמעתי ממך שאני צריך להיות חזק מהתירוץ שלי. המרכז שלך תרם לי רבות גם בנושא הגופני, ובעיקר בנושא הלימודי. לא פספסתי שום הרצאה שלך, ואם כן, אז הייתי משלים, כי ידעתי שהדרך להצלחה נמצאת בהרצאות, באימונים, בעבודה קשה. הצלחתי לקבל מיונים לטיס, שזה היה סיפור בפני עצמו. בסיום י"ב בוחרים ברשת אורט תלמיד אחד מכל הרשת ומעניקים לו תעודה ומלגה. מנכ"לית אורט הגיעה למסיבת סיום שלנו להעניק לי תעודת מלגת לימודים באופן אישי. אני לא אומר את זה כדי להשתחצן או להתגאות, אלא להראות שאף פעם לא מאוחר. ואם למישהו יש חלום, הכל אפשרי אם רק רוצים ועם עבודה קשה. עברתי גיבוש טיס ואני מתגייס עוד שבוע לקורס טיס. אני רוצה להודות לך על הדרך שעברתי, דרך מלאה בכישלונות והצלחות, שרובן זכותך, אתה עושה עבודת קודש. מוזמנים שתף, שבת שלום, יובל אלעם. כל טוב.